שלום וברוכים הבאים. אני שירלי גוטסמן, מומחית לשיווק ומכירות ממשחק מוחות. והיום רציתי לענות על שאלות של צופים לגבי הסרטון הקודם שלי על QR קוד. אוקיי, אירנה רבי שואלת איך ליצור בעצם מספר קודים שונים שכל אחד מהם יפנה למקום אחר. כלומר שקוד אחד יפנה נגיד לדף הנחיתה, קוד שני יפנה לאתר שלנו, קוד שלישי יפנה לפרופיל העסקי בפייסבוק. האם צריך כמה אפליקציות כאלה? אז לא, אירנה. התשובה היא, אפשר להשתמש באפליקציה אחת בשילוב של עוד כלי מעניין שאנחנו נלמד אותו היום. נתראה אחרי הפתיח. אז מה אנחנו עושים? קודם כל, כדי לשנות את הקוד, אנחנו נכנסים ללשונית שבה שמנו את הקוד ולוחצים על האדמין פאנל. באופן אוטומטי, הלינק של הקוד החדש שנוצר זה הלינק לדף אוהדים שלנו. כיוון שאת הקוד הקודם עשיתי עם הפניה לאתר שלי, אני אראה לכם איך יוצרים בעצם קוד לדף אוהדים. אני משאירה את הכתובת, אני כרגע לא רוצה לא להוסיף כותרת ולא להוסיף תיאור. ולשאלתה של צביה, מדוע הקוד הצבעוני שלה לא נראה, זה בגלל שהיא הוסיפה כאן תמונה. כמו שאמרתי בפעם הקודמת, עדיף לא להוסיף תמונה, למרות שהתמונה הופכת את הקוד לצבעוני ויפה, הוא לא תמיד קרי באמצעות הסמארטפונים, לכן תשאירו את הקוד כקוד שחור לבן. אוקיי, אז שמתי לינק בעצם לדף אוהדים שלי ואני עושה פשוט שמירה. עכשיו אני רוצה לצלם את הקוד הזה כתמונה, כדי שיוכל להשתמש בכמה קודים שונים ברחבי הרשת, אפילו כפרסום לעיתון, לפלייר. אני אוכל בעצם לשתול את הקוד הזה עכשיו בכל מקום שרק ארצה. אוקיי, אז מה שאני אעשה זה אני אצלם את המסך ואני אשמור את הקוד כתמונה, וככה אני אוכל לעשות את זה כל פעם עם קוד אחר. עוד מעט נראה איך אנחנו מפנים את הקודים לעוד מקומות. אבל איך בעצם לשמור כתמונה? אם אני אשמור עכשיו כתמונה, אני אראה את האדמין פאנל בתמונה, אז אני לא רוצה שזה יהיה. מה שאני עושה, אני קודם כל יוצאת מהכרטיס שלי. אבל לפני שאני יוצאת, אני עושה העתקה של הכתובת, כדי שאני אדע בדיוק לאן לחזור. אני עושה log out, ועכשיו, כשאני כבר מחוץ למערכת, אני עושה הדבק. אוקיי. ואז תשימו לב, אני יכולה לראות את הקוד, הגעתי בדיוק לאותו עמוד, והקוד הוא ללא האדמין פאנל. עכשיו מה שאני אעשה זה צילום מסך. צילום מסך נעשה בעזרת כפתור על המקלדת שקיים לכל אחד מכם, והוא חינמי לגמרי. כמו שאתם רואים כאן, הוא נקרא פרנסקרן, זה הקיצור שלו, זה כמובן פרינסקרין. אני לוחצת על הכפתור, ואז בעצם אני מצלמת כך את המסך. כל מה שאני צריכה לעשות כרגע זה לעבור לתוכנה חינמית שנמצאת במחשב, שאני מניחה שרובכם מכירים, שהיא נקראת צייר. אני נכנסת לצייר, אני נכנסת לעריכה ועושה פשוט הדבק, ואז כל מה שהיה לי קודם על המסך מופיע כאן. עכשיו אני רוצה לגזור את הקוד, אני לא רוצה שהכל כאן יופיע, רק הקוד, אז אני פשוט גוזרת אותו, עושה חיתוך. מי שפספס, אני השתמשתי בכלי הזה, עשיתי כפתור ימני באחבר, ואז רשמתי חיתוך, ואז בעצם כרגע הקוד שמור לי כתמונה. אני אשמור אותו בשם, קובץ, שמירה בשם, ואני אשמור אותו כ-QR לדף אוהדים. אם אני רוצה עכשיו לדוגמה להטמיע אותו בפרופיל שלי, או בכל מקום אחר, כל מה שאני צריכה לעשות, זה לעשות הוספת תמונה. לעשות העלאה של התמונה. בעיון לבחור פשוט בקובץ הנכון, נגיד QR לדף אוהדים, לוחצת עליו דאבל קליק, וברגע שאני אעלה את זה, אם תשימו לב, אם אתם עכשיו סורקים בעצם את הקוד הזה, אתם תגיעו בעצם לדף אוהדים שלי. עכשיו באופן ממש ממש פשוט, כדי לשנות את הקוד הזה לקוד אחר, אנחנו שוב נכנסים לטאב של הקוד, עושים אדמין פאנל, וכאן רושמים מה שאנחנו רוצים, עושים שמירה, ושוב מצלמים בעזרת צילום המסך, ושומרים את זה על שם אחר כמובן. אני מקווה שנהנתם ושהטיפ הזה תרם לכם. אתם מוזמנים לשאול אותי שאלות נוספות כאן ממש מתחת לסרטון, וכמובן לשתף עם החברים, ולעשות לייק אם אהבתם. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.